גם על הטיפול בבוץ השחור, אל תתפלו אם זה ייכנס לסרט הבא שלו. ואת הכתבה המלאה על הביקור אנחנו נשדר מחר. בעונה השנייה של מסודרים, חוץ מהכוכבים שאתם מכירים, יש עוד כוכבת חדשה, אחת המכוניות היקרות בעולם, יובל הארץ במיוחד, בשקט, לצילומים. בהפקת הסדרה ניסו לשמור על הפרטיות של האורחת מחול, אבל אנחנו בכל זאת התגנבנו להציץ. בעונה הראשונה, תומר לוי, אסי כהן, לקח את החברים לסיבוב על פרארי נוצצת. השנה כיאה להייטקיסט, מיליונר, תומר משתדרג ומתאבזר במכונית הספורט אאודי R8 שיובא לארץ במיוחד לצורך הצילומים כאמור. מדובר במכונית בשווי של $1.5 מיליון שמגיעה ל-100 קמ"ש ב-4 שניות. ממפלצת כזו אפשר להבין אולי למה לפני העלייה לכביש, אז היא עושה חזרות בחניון בתל אביב, כשלצידו היוצר והשחקן אסף הראל. לטובת אנשי האלפיון, אם תכננתם לרכוש את המכונית הזאת, תדעו, היא מיוצרת רק לפי הזמנה, ובעולם יש פחות מ-100 פריטים שלה. הסתדרו. לסיום, עוד מישהי שחיה את החיים